שלום לכולם, זה במבה בוי פה וברוכים הבאים לעוד שבוע של הבאטל פאס. גם השבוע נעבור על כל התימות של הבאטל פאס של וויק 5. אני אראה לכם את שתי הלוקיישנים שצריך להגיע אליהם, וכמובן כמו פעם קודמת ירשום בתגובות של הסרטון איפה אפשר למצוא את הכוכב הנסתר בסיום כל המשימות. מח לשמוע בתגובות מה אתם חושבים על הסרטונים בכללי ומה תרצו לראות עוד. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז לדעתי המשימות של השבוע טיפה יותר מעניינות מהמשימות של שבוע שעבר. אנחנו נתקלים בכמה משימות חדשות שעוד הורינו קודם. המשימה הראשונה בעצם זה לתת דמג' עם SMG ליריבים. זאת אומרת לקפוץ באיזשהו מקום, לראות ביריבים עם SMG ולהוריד להם 500 בסך הכל בכל המשחקים שלנו. המשימה הבאה זה לחפש תיבות בדסטי דיבות. דסטי דיבות, מי שעדיין לא מבין או לא מכיר, זה המקום המרכזי במפה שבו נפל המטאור. המשימה הבאה זה משימה שעוד לא ראינו קודם, להשתמש או בעצם לקנות ממכונות השתייה שמוכרות נשקים ואייטמים. אני חושב שזאת תהיה משימה שתיקח לנו קצת זמן לבצע אותה, כי לפעמים המחירים טיפה יקרים. טוב, והמשימה הבאה שעוד באמת עוד לא ראינו דבר כזה ונשמע מגניב ביותר, אני אראה לכם איפה זה נמצא, זה לרקוד עם אנשים אחרים ולהעלות את הדיסקובול בלוטלייק. איך זה מתבצע? נוחתים בלוטלייק וצריכים לרקוד עם אנשים. המשימה הבאה זה ללכת אחרי המפה של האוצר בגריזי גרוב. אני אראה לכם בדיוק איפה נמצא הלוקיישן. בגדול זה נמצא במערה הזאת עם הטיל, כמו איפה שהיה בעצם הכוכב הנסתר פעם שעברה. המשימה הבאה זה להרוג עם מיניגן או לייט משין גן. בגדול לקחת המאגים שיש במשחק ולהרוג שני אנשים איתם. אני חושב שבמוד החדש של ה-20 מול 20 מול 20 מול 20 אנחנו נוכל לעשות את זה בקלות יחסית. וכמובן להוריד 3 אנשים בלאקי לנדינג, פשוט מאוד, כמו כל שבוע יש את המשימה הזאת. יאללה, בואו נעבור ישר למקומות. תודה רבה לצפייה חברים, מקווה שנהנתם, מקווה שעזרתי לכם, אשמח מאוד לשמוע מה אתם חושבים על הסרטון, ואם אתם רוצים לראות עוד סוגים של סרטונים בעתיד, וניפגש בפעם הבאה!